שלום, שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בעינינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ותראו מי התקבצו, וואו, במיוחד בשבילכם, לימור סמי מיאנדרש. ערב טוב. תרשי לי להחמיא לך על הג'קט. תודה, תודה. מה נשמע? בסדר גמור, אחרי יומיים סוערים בבגצוקרטיה שעברנו, נראה מה הם החליטו לעשות, אתה יודע, מדינת ישראל כולה עצרה מלכת ומחכה להכרעה. היית בכיכר גורן ביום... כיכר גורן ספציפית לא הייתי, כי הייתה ישיבה היה זה, אבל הייתי בהפגנות אחרות בשבוע שעבר. היית הפגנות, כן, כן. הפעילה, בוא, רואים אותך בשטח. בוא נאמר, ראיתי את ההבדלים בין אכיפה של הפגנות ימין להפגנות שמאל. נדבר על זה בעזרת השם, נדבר על זה בעזרת השם. בסדר, זאת לימור, ובממול, בזירת האגרוף, נמצא בצד השני בפינת השמאלני המוכה והעמוקה, ג'וש בריינר המכונה יהושע. אהלן, ערב טוב, מה שלומכם? לימור, אהבתי גם. מה נשמע? הכל בסדר, נהדר, הם מחכים גם לבגץ, אולי יפתיעו אותנו ויפסלו ראש ממשלה שהוא נאשם בשלושה כתבי אישום, אולי. כתב אישום. אתה, יש לך אגב תשובה לשאלה שעלתה פה על ידי מתן פלג? שמה? שאם החוק לא מאפשר לראש, כפי שאתם טוענים, החוק לא מאפשר לראש הממשלה לבעל שלושה כתבי אישום להיות ראש ממשלה, אז למה רציתם לשנות את החוק? תראה, אני אגיד לך, החוק מאפשר לראש ממשלה... תודה רבה. יפה. ובבא... זאת האמת, החוק מאפשר. מעולה, מעולה, מעולה. האם בג"ץ יעזור להם לבטל את החוק? זאת השאלה. סוף סוף כשהוא פה אומר את האמת, אבל זה גם משתם. תשמע, שמענו את זה יום שלם הרי בג"ץ, זה כל הסיפור היה שבסוף הם אמרו, אוקיי, משפטית, אין לנו מה לומר. כן, והשופטים מתחננים. על סמך מה נחליט את זה? על איזשהו... כן, על מה? השופטים מבקשים סעד משפטים, העותרים, אתה מבין? ואין. אדם שהוא נאשם בפלילים... שכל ישר. לא יכול להיות יושב ראש ועד בית. אתה צודק, בשביל זה... אתה מדבר על מתחם הסבירות? האם אתה מדבר על מתחם הסבירות? שלא רוצים שפקיד... שכל ישר זה שפקיד יבטל הצבעה לראש ממשלה. כן, שכל ישר. מה שמעניין, תמיד יש שכל ישר רק לסוג מסוים של אנשים, כן? סוג מסוים יש להם שכל ישר, לאחרים אין שכל ישר, יש להם שכל לקום. כל תחילת דיון הייתה על שיקול הדעת, אתם יודעים של מי? של 61 חברי הכנסת, האם יש להם שיקול דעת לתת את המנדט? לא, היה בעתירות שיקול הדעת של הבוחרים, של הבוחרים, שהם לא הבינו שעובדים עליהם. אז שגמרו עם שיקול הדעת, לא, אבל שם, כשגמרו עם שיקול הדעת של הנשיא, עברו לחברי הכנסת, שגמרו עם חברי הכנסת, עברו אלינו. חגי העורך צועק עליי שאני אלך לדוד רוזנטל בבית. דוד, מה נשמע? אתה איתנו? אני איתכם, שומע למקוטעין, אבל אני איתכם בהחלט. תגיד לי משהו, איפה בעצם המיקום? איפה אתה נמצא בעצם על הגלובוס, כאילו אם אנחנו מנסים למקד את זה? איפה אתה? במודיעין. אני בביתי, בעיר מודיעין עילית. וואלה. שעל גבול הקו הירוק, למעט כמה מאות מטרים בתוך הקו הירוק, ומה שקורה בזמן האחרון, בכל תקופת הקורונה, זה ש... איכות הקליטה אצלנו היא מאוד מאוד נמוכה. רציתי להסתלבט עליך ולהגיד שזה יפה שיש קליטה במודיעין עילית, ואתה אומר שבעצמך שהקליטה היא לא משהו. לא, לא, ובמיוחד לא הקליטה הסלולרית, כי זה ציבור חרדי, אין כל כך אינטרנט, אז משתמשים הרבה מאוד בקווים סלולריים, אם זה ללמידה מרחוק, אז האנטנות פה בקריסה ממש. טוב, בסדר. אנחנו מקווים שהקשר בינינו יהיה סביר. שהשידור הזה יעבור בשלום. כן, אני יודע. אני גם אמרתי אתמול, כל הטכנולוגיה הזאת של הזום היא לא משהו. היא צריכה להשתפר מאוד לקראת הגל הבא. אני מסכים איתך. יפה. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, מבחינת הקונטרול, אם אתם שם כאילו ערוכים וכל זה, בואו נתחיל. אנחנו נחושים יותר. אגיד לכם למה. בשביל איראן... סוריה זו הרפתקה רחוקה מהבית, 1,000 קילומטר מהבית, גבול רמת הגולן. בשבילנו זה החיים. אנחנו הרבה יותר נחושים, וחיילים איראנים שבאים לאדמת סוריה ופועלים באדמת סוריה, דמם בראשם. הם מסכנים את חייהם, משלמים בחייהם, וימשיכו ביתר סט. אנחנו לא נוותר ולא נאפשר הקמת בסיס איראני קדמי בסוריה. טוב, תראו, בסך הכל יש דיווחים עכשיו מפי גורמים בכירים
שהסורים, שהאיראנים עוזבים את סוריה, ונראה שהמאמץ הזה משתפר. האיראנים סופגים גם את הקורונה, גם את הגזרות האמריקאיות הבינלאומיות. גם את משבר הנפט, גם עיצומים, גם עכשיו את התקיפות האלה בסוריה, גם סולימני, איך אומרים על רשעים במקום זיכרונם לברכה, שם רשעים מרכב. שם רשעים מרכב, כן? כן? שמאלנית, תתחיל. אין מה להגיד, אנחנו במדיניות חוץ ובמדיניות ביטחון יש עמדה אחת, והיא מה שהממשלה עושה, אין ספק שראש הממשלה והממשלה כולם מובילים כאן בשנתיים האחרונות. זה יפה שסיירת מטכ"ל, חיל האוויר, 8-1, עדיין עובדים, זאת אומרת, הם לא רק בקורונה. שמע, קודם כל, עד עכשיו לא הבנתי מה בדיוק סיירת מטכ"ל קשורים לקורונה, באמת לא הבנתי את זה, להביא דגימות מכל מיני מקומות, עם כל הכבוד לא צריך לסיירת מטכ"ל, אבל נדבר על זה בפרק ההגזמות של הקורונה. אבל חד משמעית, רואים קודם כל שראש הממשלה ממשיך בקו שלו נגד איראן, שזה הדבר הכי חשוב, ואולי מילה על בנט ש... רגע, אני חושבת שצריך לעצור פה. כן. ג'וש אמר משהו טוב בממשלת ישראל. לעמוד, לשיר התקווה. לחתוך ולהריץ ברשת. אז אני אוסיף על הדברים, תמיד לא ניתן לך לקלקל. נוסיף עוד כמה מילים. אגב, שמתי מחל בקלפי, בבחירות האחרונות. חכה, זה עוד יקרה. אבל באמת, כמה דברים ברצינות על סיפור הלחץ על איראן בתקופה הזאת. למה ברצינות? מה היה פה עד עכשיו? המחל בקלפי, נו באמת. אבל אני חושבת שהלחץ על סוריה, על איראן בתקופה הזאת, דרך הסיפור של סוריה, הוא לחץ חשוב מאוד, בגלל שהיא נמצאת במצוקה שהיא נמצאת. יש סיכוי באמת שמה שאנחנו רואים עכשיו, שמתחילים לספר, שאולי יש פה איזושהי נסיגה. כלומר, הלחץ הכלכלי, אני מזכירה לכם שארצות הברית לא הסכימה להקל בסנקציות בתקופת הקורונה, למרות כל המאמצים שהם עשו. ואגב, אירופה כן עקפה את זה דרך אותו ארגון לכאורה הומניטרי שיש לאירופה, שהיא דרכו נותנת כספים לאיראן, אבל ארצות הברית לא נשברה. אנחנו יודעים שמשבר הנפט העולמי ממוטט את הכלכלה האיראנית, זאת אומרת, יש פה כמה דברים טובים מבחינתנו שקורים, ולכן הלחץ הזה הוא חשוב. אגב, אותו דבר קורה בחזית שבעיראק ושל ארצות הברית. מתי את מעללת את ביבי? בוא, כל זה הכנה, לימור, קדימה, מה נתניהו? אתה עשית את זה, קרימי לו. ואתה רוצה שאני אגיד מילת על נתניהו, תמיד אשמח לעשות את זה. אגב, יש כבר, אני כבר שמעתי שיש קרב קרדיטים בין נתניהו ובנט, מי עושה את המדיניות של סוריה. לא, ולמה אומרים את זה עכשיו, ולמה ישר קוצרים על גבי איזה כל מיני הצלחות? אז כן, יש פה סיפור הצלחה שצריך להמשיך בו, ויש פה, אגב, מדיניות מאוד מאוד סדורה לגבי איראן. אוקיי, רוזנטל במודיעין עילית, תגובתך בבקשה. אני חושב שכמו שכבר נאמר, המדיניות כלפי איראן, קודם כל זה לא דבר חדש, זה מדיניות עקבית כבר לאורך הרבה מאוד זמן. אני חושב שהיא גם קונסנזואלית לחלוטין. אני לא שמעתי מישהו אי פעם כאן במדינת ישראל שטועה שמשהו שם לא טוב או לא נכון או לא מספיק. בינתיים נראה שהשתיקה סך הכל יפה לזה, וכל הדברים שאנחנו שומעים מעת לעת מהפרסומים הזרים, זה סך הכל, אתה יודע, מדי פעם טוב לעשות קצת יחסי ציבור לדברים שנעשים בסדר. יפה. מילה אחרונה, מישהו רוצה להוסיף? קוד הסיום של בנט, זה גם צריך להגיד את זה, הוא מנסה לנצל את ה... בוא, עוד לא קמה ממשלה. עוד לא קמה ממשלה. הוא מנסה לסחוט את הלימון עד הסוף, וזה בסדר. אני רק אומרת לדוד, שהלוואי שמה שהיית אומר נכון, אבל אנחנו זוכרים את ההשמצות הקבועות של אמנון אברמוביץ' כמעט בכל יום שישי, על המחדל נגד איראן. התחושות עכשיו משתפרות. הן היו מאוד מאוד קשות בפרוץ המגפה. דווקא עכשיו אנחנו רואים אור בקצה המנהרה. מתחילים, המשק מתחיל לחזור לעצמו, יש התאוששות, מצב החולים משתפר מאוד, ואנחנו בזון מאוד חיובי כרגע. טוב, די, נראה שפה הסוסים כבר בורחים מהאורווה. כן נפגוש את סבא וסבתא, אסור להתחבק, כן להתנשק, כל מיני סיפורי סבתות, כן. כאילו... כן, אבל שוב, צריך לראות את הקונטקסט המלא. מדינת ישראל באמת ניצלה מאסון הקורונה. ובזכות מי זה לימור? בזכות ממשלת ישראל והעומד בראשה בנימין נתניהו. מספר אחת. זה לא קרה משמיים, זה לא קרה כי רק יש לנו צוותים רפואיים טובים. הצוותים הרפואיים הטובים נשענים על מערכת בריאות טובה. סגירת השמיים בזמן קשור לשיקול דעת נכון של ראש הממשלה ושר הבריאות שאתה מאוד מאוד אוהב. מערכת הבריאות, מערכת הבריאות שלנו, היא לא מערכת בריאות טובה. ימנית מדברת באולפן, זה לא נהוג פה בערוץ 20. נכון, תכבד.
כל המהלכים האחרים שנעשו במדינת ישראל, שכל מדינות העולם משבחות אותם, כנ"ל, כולל רכישת דגימות לאוכלוסייה בהיקף אדיר, למרות שכל הזמן דיברו איתנו על, סליחה, בדיקות, על, מחדל הבדיקות, מכונות הנשמה, הקמת חדרי טיפול נמרץ בתוך אותם חניונים ובתי חולים, כלומר, עבודה יסודית, מהירה וזריזה במשבר הקורונה, שכולל עכשיו, השבוע האחרון, שהזמינו את ראש הממשלה לדבר בפני נציבות האיחוד האירופי על ההצלחה של מדינת ישראל. ברוך השם. לא, זה רק מראה לך איך בכל העולם מעריכים את המדיניות שנקטה פה. אני לא רוצה להגיד פה שהכל גרוע, כי לא הכל גרוע. יפה. היה פה ניהול... תיזהר לא להגיד עוד פעם בשבחים לנתניהו, כי זה כבר אייטם שני, וזה קצת... קצת קונסיסטנטי הדבר הזה. יש פה בעיה. ויש עוד אייטמים, יש עוד אייטמים היום. אל תדאג, יש מספיק ביקורת. כן. אבל הבעיה היא באמת שאי אפשר להגיד מילת ביקורת. למה? כי אם אתה אומר משהו לא טוב על מנכ"ל משרד הבריאות, משה בר סימן טוב, זה ישר, למה אתה תוקף את ביבי? אם אתה תוקף את מערכת הבריאות, אתה אומר שהיא לא הייתה מוכנה, והיא הייתה התנהלה בצורה שערוייתית עשור, זה ביקורת, למה אתה תוקף את ביבי? תראה, צריך להגיד, המערכת הזו נועלה בצורה טובה סך הכל. אבל בסופו של דבר אנחנו חוזרים למערכת בריאות גרועה מאוד בכל אספקט שתבחר. באמת. אנחנו נמצאים... אחרי כל הדיבורים על מערכת בריאות קורסת, בסופו של דבר צריך להצדיע להם איך שהם עבדו. צריך להצדיע, אין ספק בכלל. אבל תראה לאן הם חוזרים. חדרי המיון שלנו לא ערוכים לקליטה של המונים. חדרי הטיפול נמרץ, זה לא נכון. תבדקי, אנחנו לפי המדדים, בהתאם למדינות ה-OECD, אנחנו נמצאים בחציון התחתון, מדינות מתפתחות, מפותחות כמונו, הם במצב הרבה יותר טוב משלנו. עכשיו אני רק רוצה להזכיר, מדינות ה-OECD, שהוא האוכלוסייה המבוגרת שם, שונה לחלוטין. האם היום שאנחנו לקראת סוף המשבר, אפשר להגיד שקצת הפחידו אותנו בהתחלה? הרי דיברו כאן על 10,000 הרוגים. זה היה מפחיד באמת. ג'וש, כמה הרוגים יש בבלגיה? אנחנו לא הגענו אפילו להסתירית מהמספרים הללו. האם נתניהו לא קצת הגזים? מומחה למחדלים ללא נתונים. אז בוא ניתן נתונים. כמה הרוגים יש בבלגיה? מתים, סליחה, מהמחלה של בלגיה. את יודעת כמה מיטות יש בחדרי מיון? אוקיי, הבנתי אתכם רבותיי. אני רוצה לשמוע גם את מודיעין עילית. אני רוצה ברשותכם, סליחה, דוד, סליחה, כל הזמן תודים בהפחדות. תודה, לא, כן, דוד רוזנטל, מודיעין עילית, בבקשה. אם אתה רוצה, אני אדבר במקום דוד. דוד, שומע אותנו? הנה, עכשיו אני שומע אתכם. על כל מה שקשור למערכת הבריאות, יש דבר פשוט שאני רוצה לומר, שצריך אחרי הכל לבחון לפי התוצאות. ומערכת הבריאות בישראל היא עבדה בסך הכל טוב מאוד, גם בתקופת הקורונה ובכלל בכל העשור האחרון. כי אם נסתכל על המדדים האובייקטיביים של... לדוגמה, אם זה בתוחלת החיים במדינת ישראל, או אם אנחנו נסתכל על אחוז תמותת התינוקות שהוא מהנמוכים בעולם המפותח, אנחנו רואים שמערכת הבריאות בישראל מספקת תוצר מעולה עבור אזרחי ישראל. אז לכן כל הקינות האלה כל הזמן שמערכת הבריאות קורסת, עזבו, יש כמובן את ועד העובדים שטוב להם לייצר אווירה שכזו, אבל אנחנו רחוקים מאוד מהמצב הזה. וגם במשבר... המצפרים מדברים בעד עצמם. תודה. תראה, ג'וש, אי אפשר להגיד דבר בי... מי צייץ? אוקיי, מי צייץ? בנט צייץ. אני מבקש להוסיף תודה שאולי קצת נשכחה הערב. תודה לחיילי צה"ל. תודה ענקית ל-15,000 החיילים שהזינו 200,000 קשישים, שדאגו להקים מלוניות ולארח בהם אלפי נשאי קורונה שסייעו באהבה גדולה לשמור על בתי האבות, ללוחמי אוגדה 98 שהסתערו למען תושבי בני ברק, והציוץ הזה ממשיך, ועוד ציוץ, כן, בסדר, אוקיי, הבנו את הרעיון. תודה, כל תודה. זה בא בעקבות מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה, ש... הביא את רגב וכהן ואקוניס ופרץ וכחלון, וכולם הגיעו, ומי לא הגיע? שר הביטחון נפתלי בנט לא הגיע, ולא אמר לו תודה, ולא אמר תודה לחיילים. אני אגב חושב שצריך להגיד לזכותו של נתניהו, גם לשוטרים הוא לא אמר תודה, זה לא היה מכוון רק לשר הביטחון. הוא שכח קצת את הדברים האלה, אבל בנט צייץ, תשמע, בוא אני אגיד לך, לפני שאתה מתחיל לדבר,
תתחילי את עכשיו. בנט, אי אפשר להאשים אותו בזה שהוא לא עושה תקשורת כל החודש, חודשיים האחרונים, הוא כל הזמן עושה מסיבות עיתונאים, כל הזמן מתדרך, כל הזמן זה, לא אבל, מתדרך, אבל ראש הממשלה לא הזמין אותו. עיתונאים. ואז בנט בלילה הוציא על, על, על איך זה נקרא, בנס ציונה שם, המכון הביולוגי, נכון. על הנוגדן. תגידי לי, מה קורה זה, פה? כן, זה תחרות, בעיניי תחרות מיותרת. ראינו את זה גם במהלך התקופה של ההתמודדות עם המשבר, שיש איזשהו ניסיון פה של קרדיט, שאני לא חושבת שהוא נכון, יש פה, הקרדיט הוא לממשלת ישראל, לא צריך לעשות דברים בין השרים לתוך הממשלה. לגבי אתמול בערב באופן ספציפי, אני חושבת שהשרים הנוספים שהוזמנו הם כדי לדבר על היציאה. כלומר, מה הולך להיות במשק? כשמדברים על הקלות במשק, מה לעשות? משרד הביטחון, הביטחון... יש משהו שתגידי לגנותו של ראש ממשלה? יש שר ביטחון שפעל פה עד הסוף ולא הוזמן. כל מי שהוזמן אתמול היה מהליכוד. כל מי שהוזמן אתמול דיבר על היציאה מהמשבר. אז לגבי יציאה מהמשבר, יש אנשים מסיימים. בין אם להגיד תודה, זאת אומרת... למה? פרץ לא מהליכוד. צריך להגיד תודה לכל מי שנתן ידו למשבר, כולל לצה"ל, כולל לרופאים, כולל לכולם. זה דבר אחד. לגבי יציאה מהמשבר, זה עניין אחר לגמרי. למשרד הביטחון, אין תפקיד. אגב, בנט מדבר עכשיו שהוא הודיע הערב שהוא רוצה את תפקיד שר הבריאות. ובגלל זה אין סיכוי שהוא יקבל. וג'וש, הסיבה היחידה שאתה כל כך כל כך מגונן על בנט, זה בגלל שיש איזושהי אינטריגה אולי בינו ובין ראש הממשלה. הרי בכל מצב אחר הוא לא היה מעניין אותך ולא היית מצייץ עליו. אני חושב, קודם כל לא צייצתי עליו, תעקבי אחריי. אני סך הכל, אני חושב שבנט עשה עבודה טובה, נכון? עשה עבודה טובה בכל התקופה שלו כשר ביטחון. הביא גם מבחן מסתברא שזה חשוב. בשביל הנייר. כן, אבל הביא, אבל גם את הסעיף. אבל הביא את הסעיף למה שנקרא בלפור. אבל בדיוק. יש בעיה. שרה נתניהו לא אוהבת לא את נפתלי בנט ולא את הילד שקד. ולכן ראש הממשלה מרחיק את בנט בצורה לא נכונה, במקום לחבק אותו, אפילו חיבוק דוב, שזה היה מזיק זה, מאוד זה יותר. זה במדור הרכילות של ג'וש בריינר? נכון, תמיד זה מדור הרכילות. אז אולי תגיד תיאורי ענייני. ובפועל, כולנו יודעים, שבנט לא היה אמור להיות שר ביטחון, והוא נכנס רק כדי שהוא לא ירוץ לידיים של כחול לבן, וכל הדבר הזה זה לידה שנולדה בחטא, אבל בסופו של דבר ראינו תוצאות מנפתלי בנט, שכל הזמן ניסה לחדש, וכל הזמן ניסה להביא דברים חדשים לשולחן במאבק על הקורונה. אוקיי, לפני הפרסומות, מילה שלך, רוזנטל מודיעין אלית, אנחנו איתכם, כן? האם שומעים אותנו? תודה רבה. יוצאים לפרסומות, מיד אחרי הפרסומות אנחנו חוזרים עם עוד קצת עניינים, יש פוליטיקה, בג"ץ, עניינים, יש עתיד, כן, מה? יאיר נתניהו בא לפה היום? יאיר בהחלט בא, לא, אין לי מושג, אין לי מושג, אנחנו בעזרת השם נראה אותו. פרסומות בבקשה, תודה. אוקיי, אני רואה שפה, מי זה? נתנאל גיליארדי כותב, לימור, תנסי בבקשה את מה שאתה יכולה כדי לשדר ביום בלי בריינר או זקי. נו, אז עם מי תריב? עם מי תריב פה? מה, איפה? רוצה שאני אלך, נתנאל? איפה כל האש? איפה אני אלך, וזהו. בסדר, טוב. קונטרול, אל דליט, אקשן. ההסכם הזה בינינו, בינינו לבין כחול לבן, נבנה בקפידה, בזהירות רבה מאוד, הייתי אומר, באחריות גדולה מאוד, ולערער אותו על ידי משיכת חלקים ממנו, יכול לערער אותו, והדבר הזה, אם תהיה התערבות כזאת, זה מגדיל את הסיכוי שנגרר לבחירות רביעיות, דבר שלדעתי יהיה אסון למדינת ישראל. טוב, בינתיים מהדיון הזה, כבר לפי מה שאנחנו מבינים, אז התחילו לשנות קצת את הנוסח של ההסכם. כן, יש כמה סעיפים ששונו. אוקיי, אבל... למרות ש... תשמע, כל המסע המתן הפוליטי מול בג"ץ, זה פשוט לא יאמן. באמת, עומד שם בכוחם של מפלגות הקואליציה העתידית, ופשוט הם עושים את המסע המתן. אולי את הסעיף הזה תוריד, אולי פה תקצר את התקופה. אני מתכוון לזה, ואנחנו התכוונו ככה. פשוט עוברים על הסעיפים ועושים מסע המתן חדש מול בית המשפט. עכשיו, מה הכי מדהים? שבתוך כל המסע ומתן, עוד אומר השופט מלצר, תראו, אבל את השינויים שאתם עושים, אל תגיד לי בעל פה, אנחנו רוצים את זה כתוב. פה אין הלכה שבעל פה, רק הלכה כתובה. כי לא מאמינים לכם. מי אומר את זה? כי לא מאמינים. אותו בית משפט שמתכנס כדי לבטל מצד אחד חוק יסוד ממשלה ביום הראשון, ובצד שני כבר מתכונן לבטל את החוק, ההסכם הקואליציוני הוא יהיה חוק יסוד. לבטל את חוק היסוד הזה, כשחוקקו אותו, ומהם דורשים הלכה כתובה. הוא יכול לעשות פרשנות, סבירות, מידתיות בעל פה, הם יעשו הלכה כתובה. דבר האחרון שאני אומר, שוב, בסופו של דבר, אם השינויים יהיו פה באמת דרמטיים, ונכון שהחוק הנורווגי מדלג לא על זה ויקום מפה, אם השינויים יהיו דרמטיים, בסיפור בוודאי של הוועדה למינוי שופטים, דברים אחרים שסוף סוף הגיעו לאיזשהו סיכוי להסכמה, בהחלט צריך ללכת לבחירות רביעיות. הבחירות הרביעיות צריכות להיות על בג"ץ. זה הכל.
תראה, אני מקשיב קשב רב למה שאומרת לימור. אמיתתי, כן. כי מה שהיא אומרת, אומרים עכשיו בבלפור. ולכן אני אומר באמת... בעצם היא מקבלת את דף המסרים, אתה רוצה להגיד. דף המסרים. תראה, לימור היא דוברת של בלפור. כי ג'וש בריינר... אני לא אומר פה מה... דובר של מי אתה. דובר של מי אתה. בקושי של עצמי. אנחנו הימנים, אין לנו עמדות, אתה יודע? אנחנו עובדים רק עם דף מסודרים. אתה יודע, מאז שהייתי דוקטור באוניברסיטה העברית, תמיד קיבלתי דף מסרים. אף פעם לא הייתי לתת הרצאה לסטודנטים על עמדותיי ודעותיי. מה זה קשור של הדוקטור? שכאילו אם מישהו בעד נתניהו, אז הוא כאילו... של העותרים לבגץ, שצריך לעקוף את רצון הבוחר, כי רצון הבוחר לא עמד במבחן מוסרי וערכי. ג'וש, אני מוחה על הדימוי הזה. אין לך מה לומר מבחינה עניינית, פשוט תחסוך. אני חושב שהתפיסה שמישהו בעד ראש הממשלה, הוא בהכרח מקבל דף מסרים, היא יוצאת מתוך תחושה, הנחה, שלא יכול לקרות מצב שבן אדם יש לו את החירות להיות בעד נתניהו. אין לי מושג מאיפה הבאתם את זה. זה דבר מדהים. רק 2.3 מיליון איש. לא, זה רק יהיה בשדרות. זה רק בשדרות, בבתי קפה שיצלמו. אז רק הם יהיו. אבל באולפן לא יכול להיות שמישהו שנראה נורמלי ידבר. כן, את מבינה? 2.3 מיליון איש בחרו פה במישרין ובעקיפין, ולכולם... אז אני מוכר על הדברים האלה, בבקשה. עצמאית, רק לג'וש בריינר ולעיתון הארץ, בבקשה. מדהים כמה... שלוש מילים... מילה אחת, שלוש מילים... הפכו פה את האולפן לש... בסדר, כנראה שיש בזה משהו. תשמע, בסופו של דבר... כן? בסופו של דבר... בסופו של דבר... כל ההסכם הזה, הייצור כלאיים הזה שנקרא הסכם הקואליציוני, נועד בגלל דבר אחד, כי אף אחד לא מאמין לבנימין נתניהו. אף אחד לא מאמין שהוא יעזוב בעוד שנה וחצי, אף אחד לא מאמין שהוא עושה את כל הדבר הזה רק כדי לא לחמוק מהמשפט שמחכה לו, אוטוטו, עם שלושה כתבי אישום. אבל מה אתה חושב על ההתערבות של בג"ץ? קודם כל, עוד לא ראיתי שום התערבות. עם כל הכבוד, ניסו פה לשנות את שיטת המשטר בישראל בין לילה, בהסכם קואליציוני שהוא שערורייה. ברור. ומה אמרו פה בעצם? כי את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו לא חוקקו בין לילה. אנחנו לא רוצים שפה עוד בחירות. רבין לא שינה את חוק יסוד הממשלה בין לילה. אנחנו, מה שאנחנו מבקשים, זה שתענו לנו, למה, מה קשור מינוי פרקליט המדינה, ומה קשור מינוי מפכ"ל המשטרה לקורונה? למה אי אפשר לעשות את הדברים האלה? תודה, תשאירו בבקשה קצת זמן לדוד רוזנטל במודיעין. כן, ערב טוב. אתה בבלומפילד. אתה באמצע שיחה, כן. הוא מקבל הנחיות כרגע מבלפור. מבלפור. דף המסרים מבלפור. יאללה, סגור. מי צייץ? זה עלוב. מי צייץ? בוא'נה, אני בלי משקפיים היום. צעירי כחול לבן צייצו במקום ראש הממשלה. ייכתב ראש הממשלה במקום המילה שר, ייכתב מה זה? עדר הקרנפים, במקום ראש הממשלה ייכתב מה זה? מנפח צמיגים. אלה ההסתייגויות של יש עתיד לחוק שיאפשר הקמת ממשלת אחדות. לא טענות מהותיות, לא דיון מקצועי, כלום. ככה זה שרגילים לצעוק מהיציע במקום לעבוד. זה כאילו, זה הביקורת של כחול לבן על יש עתיד. קודם כל, המלחמה הזאת בין כחול לבן היא מלחמה נורא נחמדה, היא נורא משעשעת. מי היה מאמין? מי היה מאמין שלשם הם יידרדרו? זה לא יאמן. זה ככה, זה ככל שאתה יותר קרוב, ככה אתה יותר שונא. קודם כל, חייבים להגיד שהשיטות האלה, זה רק כדי לעכב את החוק, שיהיה עוד איזה דיון מיותר, עוד איזה הסתייגות בוועדה. אבל השיטה הזאת היא באמת, אני אגיד לך, גם כשהייתי חבר כנסת, לא התחברתי לקשקושים האלה. לא הבנתי, אני זוכר שמרץ היו עושים את הדברים האלה, וכל מיני מניפולציות אידיוטיות כאלה של כאילו קוריוזים, שבזה ייכתב ככה, ייכתב ככה, סתם בשביל לבזבז זמן. חבר'ה, נו, עזבו אתכם, אז תשחררו את השטויות האלה. בשביל זה קמנו מדינה, בשביל זה יש פרלמנט. מה מדהים, שאותם אנשים הולכים אחר כך לבג"ץ ואומרים, לא נתנו את זמן לדיון מהותי בכנסת, על החוק. עוד פעם בגלל. עושים שינוי בחוק יסוד ממשלה בין לילה. למה עושים את השינוי? אם אין לך משהו ענייני להגיד, אז עוברים לכל הקשקושים האלה. עכשיו, לגבי חוק יסוד הממשלה, כשרבין שינה את חוק יסוד הממשלה כדי להעביר פה את אוסלו ב' וכדי לאפשר התפלגות סיעה שלא הייתה בחוק, לסיעת ייעוד ולגולדפרג וסגב, לעבור לממשלה, הם עשו את זה
במכה אחת, בלי להסס, ואף אחד לא דיבר פה על שינוי חוק יסוד בממשלה. לא, רק אתם דיברתם על זה, כל הזמן. כבוד האדם וחירותו, באמת באישון לילה, ברוב של 32 מול 21, והפכתם את החוק הזה לחוקה, לא דיברתם על שינויים שקורים לחוקי יסוד. לימור, תקשיבי, אתם... אבל באותה נשימה אתם הולכים לבגץ ומתלוננים על זה. אתם בשלטון עשור. אם רציתם לשנות את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הייתם כבר צריכים ויכולים לעשות את זה, אתם רק יודעים להתבכיין כל היום. בבקשה. הפכתם אוקיי. אותו לחוקה. אוקיי. פרסומות יש לנו כרגע, לא פרסומות, יש לנו אייטם. קדימה! באתי לשם בצוות 4, הכיסתי לחקירה, שעתיים, עם כולל אצבעות, תביעות אצבעות, צילומי פנים, כאילו אני איזה עבריין מהסרטים בארצות הברית. ואני... מה הם חקרו אותך? לא, אני רוצה להבין, על מה הם שאלו אותך? מה הם בעצם טענו? מה טען הכלפיך? הם חקרו אותי על הפרת תנאי ההפגנה. טוב, זה מעצר של פעילי ימין שארגנו הפגנה, הפגנת ימין. לימור, למה צריך לעצור אנשים שמארגנים הפגנה? הרי אנחנו ראינו פה הפגנות בזמן הקורונה של פעילי השמאל שקופצים אחד על השני, מתחבקים, עומדים, צועקים דמוקרטיה, ידיים מאחורי הגב. זהו, גם כשהיה הסגר, והם יצאו לפי אותי, זה היה לכיכר רבימה, היה הסגר, כלומר, עשו, מותר להפגין, אבל עדיין היה ממש כללים חמורים של מיכל נעמת יוצא, מאיזה סיבה אתה יוצא מהבית, הם עמדו שם, ואני זוכרת גם את הציוץ של ג'וש, שאמר, יש פה כל כך הרבה מאות, אין לי מושג איך המשטרה תאכוף את הנהלים, והמשטרה הודיעה שהיא לא נתנת כנסות, והיא לא אוכפת את הנהלים. ועכשיו, אחרי שלכאורה הקלו את הנהלים, ומותר להתכנס בצורה כזאת, ועשו הפגנה חוקית, ושמרו על כל הכללים, מתי יצרו אותו? לא בערב ההפגנה, גם לא יום למחרת. יומיים אחר כך קראו לו להגיע למשטרה ועשו איזשהו שריר על ההפגנה שהייתה יומיים לפני כן, ולקחת סתם אדם שפשוט כל מה שעושה זה ארגן הפגנה חוקית ועמד בכל הנהלים. תקשיב, זה בושה וחרפה. זה לא אפקט מצנן על חופש ההפגנה, זה אפקט מקפיא על חופש ההפגנה. משתף. המשטרה צריכה להתבייש לעצמה שהיא בכלל חושבת להזמין מארגני ההפגנות, וגם על מה? בוא נגיד 100 איש חסמו את המכוניות בכיכר גורן. על כפפות. על זה אתה מזמן אדם לחקירה תחת הזרה, עם כל הכבוד, זה פשוט איבוד השתנות של המשטרה. אסור בשום אופן לגעת לא במארגני הפגנות, לא מימין ולא משמאל. צריך לאפשר את חופש הביטוי, גם אם לא שומרים השתי מטר, גם אם אנשים לא באים עם כיסרי פנים. זה פשוט ביזיון למשטרה שבכלל העלתה די על דעתה. אני מבטיח לך שכל מי ש... רוממות חופש הביטוי בגרונו, חייב לצאת נגד הדבר הזה, ואנשים גם יצאו. כי לא יכול להיות שיעצרו אנשים. אז תכתוב על זה, תכתוב על זה. קודם כל, היום דיברתי אצל בתוכנית של הרי סגל ב-103, כשהוא העלה את אותו בחור מפתח תקווה על הקו, אנחנו לא יכולים לשתוק, כי היום אתה רוצה מפגין מימין, מחר יעצרו מפגינים משמאל. אוקיי, זה תמיד חוזר כבומרן. כן, דוד רוזנטל מודיעין עילית, אנחנו איתכם. טוב, זה היה ניסיון אחרון מבחינתי, רבותיי, אני לא עובר יותר למודיעין עילית, עד שמשפרים את הטכנולוגיה של זום, אל דברו איתי. תודה, בבקשה. אני רוצה להגיד שאם יש דבר אחד טוב שהקורונה עשתה, זה האינפלציה המטורפת בהפגנות. אנשים הבינו את הכוח שיש ליציאה לרחוב גם משמאל, שהם היו, הובילו את הדגל בנושא הזה, אבל גם מימין, ראינו המון הפגנות, ראיתי רק השבוע את לימור בהפגנה מול בית המשפט העליון. כל הכבוד שאנשים יוצאים מהבתים כדי למחות את הדברים. תגיד, מה החולצות השחורות רוצות? מה הם רוצים בעצם? מה הם רוצים? הם מדברים על חטיפת הדמוקרטיה. יכול להסביר לי איזה דמוקרטיה נחטפה פה? תראה, אני חושב שהזעקה היא אמיתית, היא אותנטית, כי הם פשוט רואים את ראש הממשלה. מה הם הממשלה. רוצים? איזה דמוקרטיה הם נחטפה? הם פשוט לא רוצים שראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום יוביל את המדינה. נראה אבל זה מותר על פי החוק. הם חושבים שלא, אני גם חושב שיש בעיה גדולה, ואני חושב שבג"ץ צריך לפסול את נתניהו מלעמוד בראש הממשלה. הם חושבים כמוני, אחרים חושבים אחרת, מה הבעיה בזה? הם חושבים שחוקי היסוד הם דבר שצריך לשנות אותו על פי הפוזיציה, זה הכל. זה לא, אתם שהם שומעים של חוקי יסוד? רק שאני אהיה ברור פה. אנחנו מרכיבים, אתה יודע מה ההבדל? אוקיי. שזה להקמת ממשלת אחדות, בדיוק הסיפור הזה שיש שם ייצוג גם לימין וגם לשמאל. אותה אחדות שלא רצית כל כך. יפה, טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך. סבבה, סבבה. شو
אין לך תשובה עניינית לטענות. ובמקום תשובות ענייניות, אתה מחפש דרך כאילו להגיד משהו לצד אחר ברמה האישית. תגיד פעם אחת תשובה עניינית. על בג"ץ תענה עניינית. על ההפגנה תענה עניינית. את מתביישת בזה? לא, אתה מבייש את עצמך שאין לך אף פעם עמדה אחת נגד נתניהו. שמבוססת על עובדות. תני לי עמדה אחת נגד נתניהו. אין לך. יפה. תודה שחזרתם אלינו. הייתה פה הפסקה מאוד רגועה, שקטה, נעימה. לא יודע, לא ידעתי מה לעשות, הייתי בטוויטר והם רבו, עכשיו הכל נפלא. אגב, דן אלדד, אני רק מעדכן אתכם, ביטל את הפגישה שלו עם מבקר המדינה, כן? אני מזכיר לכם שדן אלדד, כל הסיפור התפוצץ בגלל שהוא אמר שהוא רוצה לבדוק את הסיפור, איך נגמרה פרשת הרפז. איילה חסון פרסמה שיש הקלטה שהיא ראיית זהב בכספות של הפרקליטות. הוא פנה למבקר, אמר לו, הוא רוצה פגישה, עכשיו הוא ביטל את הפגישה, אני לא מבין מה קורה. איבדת את הצופים לא כבר מזמן. לא, שורה תחתונה, יאיר נתניהו מצייץ, לא יאמן, זו מאפיה. אני לא מבין מה יש להבין. זה הדבר, שוב, הפרשה הזאת נמצאת כל כך הרבה זמן כבר בחוץ. הסיפור של מנדלבליט, תכף ג'וש יגיד שזה הרפז, זה לא הרפז, זה מנדלבליט. מה קשור מנדלבליט? קשור, הנה הדובר של הרפז, תכף. הנה הדוברת של יאיר נתניהו, הנה בבקשה. נחזור הסיפור הזה, הפרשה הזאת נמצאת ברמון זון בחוץ. היה את בועז גולן, היה את יואב יצחק, היה את איילה חסון שכבר פעם שנייה ושלישית מדברת על העניין הזה. ועד היום הסיפור הזה לא נחקק. והתקשורת לא מרימה את זה. לא מרימה, לא עושה פולו-אפ. יואב, בועז, איילה, אף אחד לא עושה פולו. אף אחד לא עושה פולו. לא, אף אחד לא עושה פולו. יותר מזה, יותר מזה. אתה יודע כמה ספרים נכתבו על פרשת הרפז? מדובר, זאת לא פרשת הרפז, זו פרשת מנדלבליט. מדובר על הקלטה שאיילה חסון אומרת שזה קלטת זהב, שמדובר שם על שיבוש מהלכי חקירה, שהיא מספרת שהמפכ"ל מעובד אצלו. מילה שלך? אתה יודע למה נוח? ועד היום זה לא נחקק. אתה יודע למה נוח להגיד פתאום שזו פרשת מנדלבליט? כי עכשיו בבלפור סימנו את מנדלבליט כאויב. ואם יסמנו את מנדלבליט כאויב, אולי יבטלו את כתבי אישום נגד ראש הממשלה. זה הכל. תודה. זה הכל. הייתם הבא, בבקשה. ברור, לא נחקר. לא, נסות להגיד לי. לא הבאנו את החלק השני של האבן נשך. חבר'ה, בוא נדליק את התהילים. תשארו לגוע בתהילים. למה, מה? אולי רק את הכריכה. אז רק את הכריכה, שני עמודים ראשונים. זה נראה לכם. לא, זה הגזמה. יש נושאים שלא צוחקים איתם איתי. מה זה היה לשרוף את התהילים? מה אתה אומר, חמוד, שלא יהיה לשרוף אותך נשמה? על מי אתה גיבור על... טוב, בסך הכל זה פרומו ל-13, כאילו כל הסיפור, נראה לי מישהו יתלוצץ שם, זה... לא יודע, הילדים שלי מאוד התעצבנו מזה היום, אני חייב להגיד לכם. לא אמרתי להם, אבל הוא צחק, כאילו, סתם זה, לא נראה לי שהוא דיבר ברצינות. לא מוכנים לשמוע אם זה היה מוסלמים, היו רוצחים אותם פה, היו הורגים אותו, היו זה. אם זה היה בחול, תמיד לך עכשיו איזו סדרה בריטית שמדברת על לשרוף ספר תורה ככה במדורה. זה היה משבר דיפלומטי בינלאומי הרי, אז זה לגמרי לא במקום, לא בפריים טיים של הטלוויזיה הישראלית, ובמקום כל הזמן לחפש דרך להגיד... הרב, השרה, רציתי להגיד הרב. השר אמסלם, דודי אמסלם, ביקש להוריד את זה משידור. צריך לדעת איך להוריד את זה משידור? נכון, אני אומרת, קודם כל צריך להתנצל. זה דבר ראשון, תגידו, עשינו טעות? זה טעות, זה טעות, אבל זה סדרה תיעודית. אז בסדר, אתה לא חייב להראות, אבל בטוחה שהרבה דברים הם עורכים. ברור. אז הם יכולים להחליט. אבל להוריד כזה דבר? להוריד כזה דבר, זה פוגע באנשים. אם היו שמים חזיר במסגד, היו מורידים את זה. מורידים, כן, נקודה. קודם כל, זה לא חזיר במסגד. זה רק ספר תהילים ששורפים אותו. לא, זה רק ספר תהילים. דבר שני, עידו קוג'יקרו אמר, שכנראה הוא אמר את זה, אמר שזה נאמר בצחוק. אז הנה, כל הבלבלויות. דבר שלישי, לא צריך להוריד שום דבר. מי שכואב לו שיצעק, שיגיד שלא שורפים ספר תהילים, דבר קדוש להרבה אנשים. עם כל הכבוד, אנחנו עדיין במדינה דמוקרטית. השר לא יקבע מה משדרים, מה משדרים ומה לא. אף אחד לא תמך בשריפת ספר תהילים. אז למה להשדר את זה? בואו נשים את הדברים בפרופורציה, זה הכל. ודבר שני, אנחנו לא יודעים מה הקונטקסט שהדברים נאמרו בכלל. חותכים פה, עורכים פה, אנשים היו בי לפני שנה, מי זוכר מה אמרו באמצע הלילה. אז על אחת כמה וכמה. עם כל הכבוד, זה פרומו, מנסים לחמם את האווירה כדי שנדבר על התוכנית הנהדרת הזאת שאני חולה על ההישרדות. אני מקווה שנה ובוקר תחזור במהרה ותודח במועצת השבט הקרוב. בואו, שימו את הדברים בפרופורציות, עם כל הכבוד. טוב, שימו את הדברים בבקשה בפרופורציות, בואו נעבור הלאה, תודה. Our heart is to see your life change, to see your life transformed.
to be here for God to do something in you. מצד שני, הולך להיות פה ערוץ, עכשיו ערוץ מיסיונרי, שגם עליו אמר שר הרב, השר הרב אמסלם, שלא יקום ולא יהיה ויהרג ובל יעבור, לא יהיה פה ערוץ מיסיונרי. דעתכם, תתחיל אתה הדקלש. אני חייב להגיד לך, כשלי משעמם באמת בטלוויזיה, יש ערוץ נוצרי, גם ב-YES וגם בהוט, ואני מסתכל שם כדי לשעשע את עצמי. אז קודם כל כבר יש. ערוץ מיסיונרי בישראל, שגם מדברים על ישראלים, וגם מדברים כמה ישו גדול וישו ענק. זה לא הכוס התה שלי, אבל אני שם, כי זה קצת טיפה משעשע אותי, ואני... זה ערוץ באנגלית? זה ערוץ באנגלית, משודר, נדמה לי בערוץ... זה עם תרגום? 70, לא, בלי תרגום, אבל יש שם מדרשות, גם על ישראל, גם על ישו, גם על כל הנצרות, אין לי שום בעיה. ושוב אנחנו נכנסים כאן לעניין ששר מתערב ומה אפשר לשדר ומה אי אפשר לשדר. לא, לא, יש פה איזושהי בעיה לשדר ערוצים. אין לך בעיה של ערוצים מיסיונרים? אין לי בעיה של ערוץ... מה זה ערוץ מיסיונרי? זה ערוץ נוצרי. ויש גם ערוץ מוסלמי. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו נוסף. יש כאן גם צביעות מאוד גדולה. כי לקבל כסף מהאנשים הללו מאוד נוח לנו, למפלגות, לתנועות, לימין בכלל. אבל מה? שיתנו להם איזה ביטוי פתאום כל הימין צד, זה צביעות. מה את אומרת? אני לא רוצה להיכנס רק לסיפור של איזה ערוץ, אני חושבת שהדבר הרבה יותר בעייתי פה זה הסיפור של שר התקשורת. שאנחנו פעם אחר פעם מבינים דרך הדוגמאות האלה, שאין כמעט שום סמכות לשר התקשורת. הוא צריך לחתום על צ'ק. הוא מצייץ. להעביר את הכסף קודם כל לתאגיד, אחר כך לשאר הגופים, וכשהוא כבר מנסה להגיד משהו, ולא משנה כרגע באיזה עניין זה, מה פתאום אתה מתערב? אסור שתהיה לא, אבל אני חושב שלגבי הערוץ כן יש לו שליטה. לא, אני לא... איזה ערוץ יהיה או לא יהיה. לגבי איזה פרומו יהיה בהישרדות... לאשר ערוצים חדשים. אז זה כבר מראה לנו, כן, שפה בסך הכל אנחנו מנסים להיאבק פה לאיזושהי כבשת הרש, משהו ככה מאוד מאוד קטן. בעיניי צריך שתהיה הרבה יותר סמכויות. לשר התקשורת או למשרד התקשורת, בטח ובטח כשמדובר בכספי ציבור. בגלל זה אנחנו רוצים לקחת מכם את משרד התקשורת. ציבור. רק בגלל זה. הנה, עכשיו נתניהו רוצה את המשרד בחזרה. אנחנו גוף שמתעסק בארכיאולוגיה ועתיקות, והמטרה שלנו זה לשמור על ההיסטוריה שלנו, שנמצאת באזור יהודה ושומרון, היסטוריה בת 2000 שנה ומעלה, שנהרסת ונשתדת במהלך כל השנה. עצרו אותנו שוטרים פלסטינים. 10 שוטרים פרקו עלינו עם נשקים וקלאצ'ים, ועשו לנו בידוק, הוציאו אותנו מרחבים, לקחו לנו תעודות זהות, לקחו לנו את הנשקים האישיים שלנו. כל זה קורה בשטח C, שטח שבשליטה וריבונות מדינת ישראל ושליטת צה"ל. טוב, חברים, אני לא מבין, גיג, עוד משהו שמושתק, אף אחד לא מדבר עליו, בשטח C, שטח בריבונות ישראלית מלאה, גם אזרחית וגם ביטחונית וגם הכל, שוטרים פלסטינים עוצרים אזרחים ישראלים, כן, אין להם קליטה, הם לא מצליחים להתקשר בזה, אחרי זה מעבירים אותם לצבא, אחרי זה מעבירים אותם למשטרה. מה זה הדבר הזה? אני לא מבין, מה קורה פה? בעיניי זה סיפור מחריד, מזעזע. זה מראה עוד פעם את הכוח הנורא שאנחנו נתנו לשוטרים פלסטינים ביהודה ושומרון. אני מזכיר לכם שהמקום שבו הם נעצרו זה ליד חומש, כן? המחזיר אותנו עוד פעם להינתקות, חומש, גנים, קדים, סנו, יישובים שפונו סתם. פשוט, אני לא מדבר, כל ההתנתקות הייתה סתם, אבל היישובים האלה לחלוטין ברור. פונו בלי שום קשר ליישובים פלסטינים שהיו שם. ועכשיו ניצבים באותם מקומות. שוטרים פלסטינים שלוקחים את הנשק מהאזרחים שלנו שיכולים ורשאים להסתובב, ובטח בטח לחפירות ארכיאולוגיות. אני אשמח לשמוע את שר הביטחון בעניין. מה עם את ראש הממשלה? וגם את ראש הממשלה. מה עם את ראש הממשלה? וגם את ראש הממשלה. גם הוא יש לו קשר לעניין הזה? הוא קשור? הוא גם הצביע בעד ההתנתקות עכשיו, אני נזכר בזה. ולהתנתקות אנחנו נעשה אייטם שלם לדבר עליו ביחד. בוא, הוא התפטר. על כל שקרי ההתנתקות, הוא התפטר לפני. תחזרו אליהם פעם אחר פעם אחר פעם, אבל בוא נדבר על העניין. תראה, אם יש הסכם בסופו של דבר, אני לא מבין מה יש לשוטרים פלסטינים לעשות בשטח C, בשטח ישראלי מוצהר, שהוא גם בשליטה ישראלית מלאה, גם שליטה צבאית מלאה. עם כל הכבוד, זה עניין שאין לפלסטינים שום יד ורגל שאמורה להיות בעניין הזה, וזה הכל, רק רוצה לתקן את לימור. פונו מהצפון השומרון 4 התנחלויות, לחלקם... 4 יישובים סתם. אוקיי, בסדר, 4 יישובים, לא סתם, כחלק מתוכנית שאושרה על ידי... סתם. על ידי ממשלת הימין, אגב. זה לא הובר אפילו לאז, זה בדיוק אין, זה לא הובר לפלסטינים, זה פשוט... ובחלק מהיישובים הללו שפונו,
פלסטינים לא יכולים להיכנס, כי עד היום יש צו שטח צבאי סגור. נכון. אוקיי? אז עם כל הכבוד לדבר הזה, אולי על זה תצעקי, שאנשים לא יכולים לחזור לאדמות שלהם. בוודאי. איזה אדמות? איזה אנשים? איזה אנשים לא יכולים לחזור לאיזה אדמות? בתנור. זה אדמות, זה שטחים של יהודים. בסדר. אתה אומר שטחים של יהודים. היה שם יישובים. העובדה שישראל פינתה את היישובים הללו בשביל לאפשר לפלסטינים לחזור. לא, לא. ומי שמונע מהם לחזור לשם, זה הצבא הישראלי. אז תדברי על זה. לא, זה בדיוק הפוך. אתה תמיד הופך את היוצרות. פינו את היישובים האלה סתם. זה היה ניסוי כלים בשומרון, לראות מה תהיה התגובה. זה היה לחץ אמריקאי להראות שזה לא רק את עזה. ולא רק בעזה. זה מה שזה היה. ולכן צהל עדיין מחזיק שם, כי לא הייתה סיבה ולא תהיה סיבה. מי צריך לחזור לשם? היהודים צריכים לחזור לשם. בעזרת השם, נחזור לשם. נכון. נכון. מדהימה. אתם בשלטון נחזור. אתה צודק. הוא צודק. כשניצל את בחירות רביעיות, וגם אז תגיד שזה בגלל בלפור, שניצל את בחירות רביעיות, ויהיה לנו 65 מנדטים. הרי זה החלום שלכם, לבחירות רביעיות, לשם אתם רוצים להוביל. לשם נתניהו גם מותר. מי צייץ? יריב אופנהיימר, אל תתבלבלו, לא בעלי הצרכים מיוחדים מעניינים את בנט וסמוטריץ' שדחפו את המהלך. הוא מדבר על הנגשת מערת המכפלה. המתנחלים רק רוצים להראות שוב למוסלמים מי בעל הבית. מערת המכפלה היא גם מסגד חשוב. כל שינוי במבנה שלא על דעתם הוא מתכון לצרות, עוד ישפך דם, הישפך צריך להגיד, ישפך דם על ההחלטה הפופוליסטית הזאת. איך הוא יכול להבין? איך הוא יכול להבין את זה, וכדבר, לא יודע אם לגיטימי לקרוא לזה, אבל אפשרי, שישפך דם על זה שרוצים להנגיש את מערת המכפלה. איך הוא מגיע ל... תראה, בוא לא נהיה צבועים. זה גם וגם, הוא על הדרך רוצה לשפר את הנגישות למערת המכפלה. רוצה לייקים. וגם לייקים, אני מניח, כי בוא, הוא עוד שנייה עוזב, אז הוא גם רוצה לקבל בבייס שלו קצת אהדה. עוזב? לאן עוזב? את משרד הביטחון, אז יש לו הזדמנות, לבנט עכשיו. אתה מדבר על בנט? מדבר על בנט. אוקיי. עכשיו יריב אופנהיימר. על אופנהיימר אין לו משהו להגיד. יריב שיהיה... זה בסדר. יריב לא עושה את זה בשביל לייקים. אבל, בואו, כולנו פה בשביל לייקים. אבל בסופו של דבר יש גם צעד הצהרתי. אנחנו רוצים להנגיש את מערת המכפלה, כי מערת המכפלה היא בשליטה ישראלית, היא המקום שבו קבורים אבותינו ואימותינו. מצוין. וכו' וכו'. בסדר גמור. אבל הוא צודק בחצי מדבריו, שחוץ מהצעד הזה להנגיש את מערת המכפלה למי שלא יכול להגיע לשם כי יש לו נכות מסוימת, יש לנו גם הצהרה של שליטה ישראלית, זה ברור. כל הכבוד לשר בנט, אקט של ריבונות מבחינתי. יריב אופנהיימר צודק בחלקו הראשון של הציוץ. כן, זה כדי להגיד פעם אחר פעם, זה שלנו וזה יישאר שלנו וזה סמל של העם היהודי. אבל להגיד באותה נשימה שבגלל זה ישפך דם, זה כרגיל. השמאל נותן לגיטימציה לשפיכות הדמים שהפלסטינים עושים בנו. עשיתם את זה בפתיחת מנהרות הכל. הוא לפחות מבין את זה. הוא לפחות מבין. הוא מייצר לגיטימציה. הוא אומר את זה בצורה פורמלית. עוד ישפך דם על הנגשת מערת המכפלה. כשפתחו את מנהרות הכותל, במקום להאשים את הפלסטינים בכל, כשפתחו את מנהרות הכותל, גם אז הזהירו. האשימו את היהודים. גם אז הזהירו. העיתון שלך. האשמתם את היהודים. העיתון שלי, לא. וגם עכשיו. וגם עכשיו. גם עכשיו. רבותיי, מצלמה אליי, בבקשה, פרסומות. הוא כבר מכין את זה שאפשר לעשות פיגועים. תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ויש לנו עוד כמה אייטמים לקראת סיום, בבקשה. ביתי היא ילדה טובה, שרק השתחררה מהצבא. היא מבינה את הטעות שעשתה והתנצלה על כך. ואחרי שהערתי לה ועמדתי אותה על טעותה, אני מבקשת מכם, מכל הצייצנים, מכל הרחלנים, מכל אלה שססים אלי קרב, תתעסקו איתי ותניחו לבת שלי. כי הרי לא איזו שמעניינת אתכם, אלא אני. אני לא מבינה, מה רוצים מהילדה הזו? היא הייתה באוטו, עשתה איזה שטות, כאילו, כולם מתנפלים. קרין אלהרר, שאמרה בית זונות בזה, לא עשו לה שום דבר, נכון? אמרה בכנסת, בדיון בכנסת, היא אמרה מה זה הבית זונות הזה. לא שמעתי בשום מקום שדיברו על זה. מה קשור? לא, אבל הבת של מירי רגב צועקת איזה קשקוש באוטו, אז כולם מתנפלים על מירי. כן, בבקשה, תעזרי לי. לא, אני תמיד אמרתי את זה בכל סוגיה שהייתה, תניחו למשפחות, מעניין למה. לילדים של
פוליטיקאים ואישי ציבור. תניחו להם, הם נבחרו, הם באו לייצג את העמדות שלהם, אפשר להתווכח איתם אידיאולוגית, להתווכח איתם עניינית, ולא לחפש את כל הדברים הצהובים והזולים האלה, ושוב, לפגוע בילדה, בסוף פוגעים בילדה שלה, הרי בסוף זה לא אמרו שום דבר על מירי רגב עצמה. פוגעים בילדה שלה, מנסים להכפיש את שמה, וכדי איכשהו שאולי זה יגיע אליה, מכוער, מטופש בעיניי, לא ראוי, תתווכחו עם מירי רגב אם יש לך משהו להגיד. תראה, לא נוגעים בילדים של פוליטיקאים, כשהילדים עושים דברים בזכות עצמם. אם הילדה של מירי רגב הייתה הולכת להפגין בהפגנת מחאה לגיטימי וכו'. אבל ברגע שעושים שימוש במשאב ציבורי, יש כאן... אז היא התנצלה. רגע, אבל אני לא מבין, מה האירוע? תסביר לי רגע מה היא לא הייתה לא בסדר. רגע, קודם כל שהבת משתמשת ברכב הממשלתי של אימא... אסור לה? אסור לה, יש בעיה. אני לא יודע גם מה שהיא עושה זה חוקי, אבל אני שם את זה בצד. זה פשוט פסול. מותר לבני משפחה לנהוג ברכבים האלה, זה גם לא... אני לא בטוח שאתה צודק במאה אחוז. זה לא נכון. כשאתם רשומים. חוקית מותר. אוקיי, שיהיה לה בהצלחה. בעיניי זה פסול. אז מה... לא כל מה... נגיד וזה קשר, לא נראה קשר. זה מסריח, זה לא נראה טוב דוגמה אישית. יש בעיה, כשילדים של פוליטיקאים משתמשים במשאב ציבורי... אבל מותר! לרעה... אבל מותר! לרעה... מותר! נכון. גם מותר, סליחה שאני אומר את זה פה, ואני יודע שהיה פה אורח, גם מותר ליאיר נתניהו לצאת עם מאבטחים למועדון חשפנות. נכון! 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 מותר לו! וזה לא עסק של אף אחד! ומותר לו! נכון! ומותר! זה לא עסק של אף אחד! ומותר גם לבקר אותו על זה! זה מותר, מותר. עכשיו, עם כל הכבוד... אבל אסור להשמיע הקלטות סתר! לא כל מה ש... קודם כל, א', זה נכון, אבל לא כל מה שמותר הוא גם ראוי. האם מותר ליאיר נתניהו, לאבנה נתניהו... אז מה שאני רוצה להגיד לך, שכשקרין אלהרר אומרת בזולות, אז אף אחד לא עושה לה שום דבר. כי היא בצד הנכון, הלבן, היפה, ויפה התואר והבלורית. אני רוצה רגע לדבר על הצד היפה, רגע, שנייה, תני לי עוד דקה. הנכדים של רבין, רבין פילוסוף וכל המשפחה, מצייצים על מוות ודברים אחרים. אגב, הנה, בבקשה, למה כשהנכד של יצחק רבין, אמר ש... לא זוכר, ציוץ לראש הממשלה היה קורונה. ציוץ באמת... אני בז לציוץ הזה, אוקיי? וגם למי שכתב אותו. כן, ומה אמרת כשהוא עשה את זה? למה אז קפצתם עליו? ומה? למה אז קפצתם עליו? פה יש קריאה לראש הממשלה למות. אבל לפני רגע... הוא יקרה לראש הממשלה... הם מצלצלים, כי הם באירופה. בציונות הדתית היא שונאת אותה, ברציונליות האשכנזית היא שונאת אותה. את מה שקורה פה זה פחות משפיע, זה פחות מאיים עליהם. זה, אתה יודע, זה ה... ראיתי את גרבוז, ראיתי לפני כל מערכות בחירות, ינון, הם לועגים לזה. הם לועגים לזה. הם לא לועגים למי שמקיים מצוות רגיל. כי אני אומר לך, ואני אומר לך שאני לא בטוח שהם מבינים את זה, ויכול להיות שאני טועה, שגם הם מבינים, שיהדות בלי מיסטיקה היא יהדות שבסוף תתנוון. יהדות עם מיסטיות, כלומר עם אמונה תמימה וחזקה, זה שב. כן, אבל אתה בעצמך רואה שפה זה יהדות שזה גם אשכנזית וגם מזרחית. כל החסידויות, כל החסידויות, הכי אשכנזיות, התולדות הארון וכל מיני כאלה מדליקות פה מדורות. טוב, לא יודע, זה אמצע שיחה שלי עם ריקלון ומירון, אנחנו מדברים על מיסטיקה, והוא טוען שהשמאל, כן, שהאליטה, היא הכי בזה ליהדות הזאת, המיסטיקנית, הקמאות, האמונות האלה של פולחני הקברים וכל הדברים האלה. אני טענתי שדווקא לא, שהם יותר שונאים את היהדות הרציונליסטית שמתמודדת איתם. מה דעתך? תראה, אני חושבת שלצערנו מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות יותר ויותר, השמאל בז כמעט לכל סממן של יהדות. הרי כל הדיבורים שהיו על הדתה, מה זה, הדתה זה היה, אני לא יודעת מה, את מסתובבת עם חצאית זה הדתה, זאת אומרת, זה כבר לא, אתה מדבר פה על רמות הרבה הרבה יותר גבוהות של, כן, של הסקאלה של דתיות, חרדיות וכדומה. אז יש איזשהו ניסיון כמעט להוציא את היהדות מהפן... אני חושב שלמיסטיקה ולדברים האלה הם פשוט בזים, הם לא מרגישים איום, הם פשוט בזים לזה. הקמאות של ש"ס שחוזרים פעם אחר פעם ולא מאפשרים אותם בתקופת, בזמן הבחירות וכדומה. נכון, אבל מה הבעיה לבוז לכל סוגיית הקמאות? זאת אומרת, דגיטימי מאוד... לא, זה לא לקמאות, זה ליהדות. למה לבוז קודם כל? קודם כל, מי שרוצה שיבוז... שיבוסם לו, שיעשה מה שהוא רוצה. אנשים יכולים גם להיות בעלי עמדות נגד היהדות, זה לגיטימי לחלוטין. אז אני חושב לגבי, דיברתם שם על הרשב"י, אני חושב שיש בעיה אמיתית, בכלל בחינוך, אפילו אני, כמי שגדל בציונות הדתית, לא למדנו מספיק על רבי שמעון בר יוחאי. באמת, אני חושב שיש בעיה אמיתית על הדמות הזאת, שהיא לא רק דמות מיסטית, היא גם דמות... אבל היא כדמות הכי נערצת היום ביהדות. מיתולוגית ביהדות. אני מתחיל.
יאללה, תקתקו, ג'וש, אתה ראשון. בבקשה, אתמול פרסם מבקר המדינה דוח מאוד מאוד חמור על המשטרה. לפי מבקר המדינה, מדי שנה יש עשרות אלפי מעצרים שמבצעים שוטרים בשטח, אבל אף אחד לא יודע עליהם. המשטרה מעלימה אותם מהדוחות הרשמיים שלה. מישהו חייב לעשות בדק בית דחוף במשטרה, ואולי באמת הגיע הזמן שיבוא מפכ"ל מבחוץ? יכול להיות שזו אופציה טובה. לימור. את הדברים הבאים אומרת איילה חסון השבוע אצל פתחי וזמרי לגבי פרשת מנדלבליט. אם רמטכ"ל מדבר על המפכ"ל פחות או יותר כאילו שהוא עובד אצלו, ואם פרקליט הצבאי הראשי מדבר על צורת סגירת החקירה ואת מי ישימו שם ומדבר על שמות מטורפים, אז ברור שצריך להסתיר את זה. איילה חסון אמרה, בועז גולן אמר, יואב יצחק אמר, הוועדה למינוי היועץ המשפטי לממשלה לא ראתה את ההקלטות האלה, הממשלה לא ראתה אותן, הכל קבור. מתי תיפתח חקירה כבר? אוקיי, כאן אנחנו סיימנו, חברים. תודה רבה שהייתם איתנו. לימור סמימיאן דרש וג'וש בריינר, תודה רבה. תודה רבה. רק נגיד לכם שהתוכנית המלאה של ריקלון ושלי בקבר רשב"י במירון תהיה ביום חמישי ב9:15. מחר תהיה כאן ליטל שמש. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. שלכם יהיה המשך ערב טוב, נעים וחמים, ותהנו, וביי, להתראות, שלום.